вообще. Alta voi nella submeditazione. תבוא הנה בשביל שתוכלו להעמיק באמת לתוך עצמכם ושתבינו שיש רק עבודה אחת בחיים. לא שתיים, לא שלוש, לדעת את עצמכם. אם אנשים באים הנה למדיטציה, אז הם עושים וי. הנה עשיתי את המדיטציה שלי להיום, אני בשלוש מדיטציות השבוע כבר. הנה זה, הנה וי. זה מכניסים לקורות חיים שלהם. זה קורות החיים של האגו. כן? זה לא מעניין, רבותיי. אם מישהו בא והוא חושב שהוא בא למדיטציה, הוא לא בכלל מבין את העבודה הזאת. הוא לא מבין שזה כל רגע, כל מחשבה שמופיעה, כל רגע משהו שיש תגובה, כל דבר, לבדוק, לשאול, לראות, לראות איך המחשבה מכורה לזה ונעה לתוך חלום ולהחזיר אותה חזרה. רגע, רגע, מה, לאן את בורחת? ברב, מה זה המחשבות האלה? מי חושב אותם בכלל? זה לא כמה טוב אדם יושב. כי אנשים יושבים עם עיניים סגורות, הם לא אומר כלום, רק אם היה לי איזה מקל ארוך הייתי נותן להם פליק. מה אתם סוגרים את העיניים? עכשיו תקשיבו. עכשיו תשימו לב שהכל יתחדד בתוככם. שתוכלו כל רגע לעשות עבודה. לא מעניין אותי שאתם יושבים טוב. או לא זזים. האם אתם מזהים את הדקות הכי, את עצמכם? את כל תנועה שמופיעה. וכשהיא מופיעה, איך אתם ניגשים לתנועה הזאת? האם הבדלה קורית? האם חקירה קורה? האם בחינה? לא עוזבים אותה ככה. זאת העבודה. וזה דורש שזה יקרה רציף. מהרגע שמתעוררים עד הרגע שמתעלפים. זה המרווח היחידי. זה כשאנחנו מסתכלים. עכשיו, אני יכול להגיד לעצמי, אני הולך לעבודה, אז אני עסוק. אז יש לך שתי עבודות. לא, יש לך רק עבודה אחת. לדעת עצמך. אם תעבוד בהכל ולא תדע את עצמך, לא ידעת כלום. אם תדע את עצמך, שום דבר אחר לא תצטרך יותר לדעת. אז אני לא אומר תשנו את הבחוץ. שהגישה בתוככם תשתנה, שתבינו, זה הדבר הכי חשוב בחיי. אם זה הדבר הכי חשוב בחיי, כמה זמן, כמה תשומת לב וזמן, אני באמת מקדיש לו. אני מקדיש לו זמן ותשומת לב שאין לי דברים אחרים שמעניינים אותי. שכרגע אני לא עסוק. יש לי איזה זמן מת, אז אני מלא אותו. בעוד איזה משהו. כמו שאני הולך להצגה, לסרט, עוד איזה משהו. לא, זה לא יעבוד לעולם ככה, רבותיי. לא על מה שאנחנו מדברים. אם קצת אנחנו פותחים וכל מי שבאמת אותנטי ומסתכל פנימה, הוא רואה איך שהמחשבה מופיעה. אם לא, חותכים אותה, עוקרים אותה מהשורש, או מתחילים לנתב אותה, להתמזג בשביל שהיא לא תתפתח, בלי לשים לב, היא בתוך חלום. וכשהיא בתוך החלום, כל מה שמעניין אותה זה רק החלום. ומה קורה, מה הטבע של החלום? הוא רק להתפתח, רק לצמוח, רק עוד ועוד ועוד ועוד, זה לא יוצר. רק אם תופסים, תחזרי. ואז גם התנועה חזרה היא לא ארוכה. כי הרי התנועה שהופיעה, כשהיא מסתיימת, היא חוזרת לתוך עצמכם. רק אם לא רואים את זה, זה מתפתח למחשבה ועוד מחשבה ועוד מחשבה, במהירות כזאת גבוהה, שאני חושב שהחלום זה האמת, זאת המציאות. רק אם כל אחד פה אפילו חווה טעם לרגע, משהו שקט שלא זז, הוא מתחיל לזהות, זה הדבר היחידי שהוא אמיתי, וזה אני. כל השאר
זה מחשבה שהיא מתחילה מאני, ואחרי זה לסיפור. ואני מתחיל להיות במערכת יחסים עם הסיפור שלי. הסיפור שלי משפיע על המחשבה אני, עליי אני קורא לזה. רק זה לא אני בכלל. אם אני לא מזהה את זה, אני אפילו, גם אם אני אמשיך לעשות עבודה בתוך העולם הזה, זה ירקח את הכאב. רק זה לא מספיק בשביל שחרור מלא, בשביל שחרור אמיתי. כי זה ישיר אותי רק בעולם של מחשבות, דמיונות. אז אני אראה שהם, אם אני נצמד לזה, אני חווה סבל. אז אני לא רוצה לסבוע, אז אני אראה שאת הפגם של זה. רק עדיין יהיה שם אני. ואני הזה מהר מאוד ייצר מחשבות חדשות, דמיונות חדשות, יעסיק את עצמו עד אינסוף. בסדר? לכן, זה יותר מהותי להפנים מה נדרש מכל אחד, אם הוא רוצה באמת. אם הוא פה, בשביל להתעורר מהחלום, ובאמת לחוות את עצמו באופן מלא. זה אין שתי עבודות. אין. ופעמים לוקח זמן להפנים את זה, רק ככל שאני יפנים את זה, ואני אתחיל לראות כמה אני לא רציני, וכמה אני דוחה, וכמה, לפחות אני אהיה אותנטי. אני איזה מצלנית המחשבה הזאת. היא חולמת, והיא אפילו לא מוכנה רגע לשאול שאלה. ואיפה שאני אראה את זה, יראה את ההתמכרות, ואני אסתכל על זה. רק אני אסתכל על זה מההבנה שזה מוביל אותי רק לתוך הלום. אוקיי, אני רואה את זה, אני רואה את זה. לא משרת, לא משרת, לא משרת, לא מעניין. אין לי מה לפתור, רבותיי. אין מה לפתור. כי מה המחשבה אומר? יש לי עוד מלא דברים לעבור בשביל שאני יוכל לחוות את עצמי. זה לא הסיפור הכי יפה שהמחשבה המציאה לעצמה? כזה היא אומרת, יש לי לעשות את הסדנאות האלה והתרגולים האלה ועוד זה ועוד זה, ורק כשאני אני אחווה את משהו שאני לא יודעת אפילו. כי הוא כי היא פה ואני פה. אני לא זז, היא מדמיינת. עכשיו, לא לוקח זמן לחוות את עצמך, רק דורש מאמץ עצמי, אדיר, בשביל איך שהיא מתחילה התנועה, אשליה, להחזיר את החזרה. ואם לא מצליח להחזיר אותה, להמשיך לעבוד איתה. לא לוותר לה. לא, אם קמים, חולמים, לא חוזרים לישון. חולמים, קמים, קומו מהמיטה. צור, אל תמשיכו לחלום. אל תתרפקו לתוך החלום. אל תתרפקו לתוך הסיפור. לא מגלים כלום בתוך סיפור, רבותיי. הסיפורים לא מעניינים בכלל. כשבא, נכנס אור לתוך החושך, שזה הסיפור, האור הוא המרומם. הוא המשחרר. אז ככל שמכניסים יותר אור, בעצם יש שקיפות, ואז אפשר לנוח בתור מקור האור, ולא להכניס יותר אור. בתור מקור האור, כשהמחשבה מופיעה, היא, ככל שההתבססות בעצמכם, או התשומת לב על עצמכם נהיית יותר ויותר רציפה, כשהמחשבה מופיעה היא פשוט, היא כמו מתפוגגת לתוך עצמי. היא לא יכולה להתפתח. כי אין אני שמזין אותה. המחשבה מתפתחת כי יש אני שמתחיל או להתעניין בה או מזין אותה. אתם שמתם לב לזה? יש להפסיק להתעניין בזה. ואם אתם לא מבינים, תשאלו מי מתעניין, מי זה אותו אחד? מי זה אותה אחת? איזה מחשבה זה אפילו לא זכר ונקבה. אבל
רביעי אחרי שחוויה קשה דווקא. מתי? כרגע. לפני רגע. ש... ישבנו? ישבנו. נהדה. כי אני הגעתי כבר איזו תחושה קשה, כשאני נותן לי להתבסס בעצמי, זה יודע שמצד אחד, שהייתה לי עדיין אותה תחושה. מעולה. אתה שאלת מה המחשבה הבאה, טראח היה כבר את הסרט שאני מכירה, שחוזר על עצמו. יכל להסתכל עליו? כן, אז אמרתי שאלה ושוב. אוקיי. אבל לא הצלחתי לצאת מהדבר הזה. יופי. את מחוץ על הדבר הזה? והרצון לצאת מהדבר הזה מ-validate. משמר? לא, validate, נותן תוקף שזה אמיתי. הרצון לצאת מהתמונות והמחשבות האלה נותן תוקף לדבר, לא? למחשבות. כן, כי אם אני רוצה לצאת מהם זה אומר שהן... קיימות. הן אמיתיות. יש לך להסתכל על זה. ואני גם אמרתי, זאת אומרת, הייתה לי, אמרתי, הנה תראי, מגיע הסיפור הזה, מכירה את הסיפור הזה. יופי. רק השאלה, מה המחשבה הבאה כבר הביאה את הסרט? כן, פתחה את הסחר. הנה, את מכירה את הסרט הזה, אז עשיתי מה שעשית עם... הצרה ושאלה. הצרה ושאלה אחת. על כל מה שעלה, במהירות שיכולתי. וזה נשאר שם. זה עדיין נמצא? אם את לא חושבת, זה נמצא? לא, אבל התחושה כן. זה לא מחשבה? תחושה. איך את יודעת? בואי תרגישי את התחושה. לא מרגישה. בלי מחשבה תתארי לי. את התחושה? כן, בלי מחשבה. בלי נוחות כזה. זה מחשבה. בלי מחשבה תתארי לי את התחושה, תחזרי לתחושה. לא, את התחושה הזה. תנסי, אם אתה נסה לבוא. רעיונות. איזה רעיון? תחזרי לתחושה. למה את צוחקת? אני לא יודעת איזה רעיון. תחזרי אז לתחושה. בלי מחשבה, מה התחושה? תחושה מתפוגדת. זה מחשבה, תחזרי אז לתחושה. כבר מהר, תראו איזה מהירות טיק, היה זיהוי, איך היא חזרה ישר עם עוד קטלוג. אז תנסי לחוש את זה. אני לא יכול לדבר על תחושה בלי שאני אתן לו מילים. מה לא יכול? תחושי. את חשה את התחושה? יופי. היא בלתי נסבלת? היא גם פחות בעוצמה שלי. בעוצמה. אוקיי. עכשיו תחזרי לתחושה. את לא צריכה אפילו לפתוח עינה. אוקיי? תשומת לב לתחושה, עכשיו תנוע איפשהו לתחושה אחרת בגוף שמושכת לא פחות את תשומת הלב. אולי אפילו הישבן יושב על הכיסא, בלי לזוז, יש שם גם תחושה. נכון? תנוע עם התחושה הזאת, תחזרי לתחושה שאת קטלה קודם. תנוע בין שתיהן, תבדקי. מה יותר חזק? תנוי לעוד מקומות בגוף, לעוד מקומות שאולי יש תחושה חזקה. בערך, איפשהו, תחזרי לתחושה קודם שתיארת. תבדקי, תנוי בין השניים. זה עצומת לב, היא נעה מהר, היא יכולה לזוז. שם, חזור, הלוך, חזור. מה את מזהה? והתחושות האחרות היו פחות חזקות, היא הייתה יותר חזקה מהתחושות האחרות. אבל משהו בכל זאת קרה באמת בתנועה. מה קרה?
הרגשה הזאת התאמנת. לא, זה לא מה שקרה. מה שקרה, הפסקת להגיד לתחושה. בקיטלו, לא קיטלה, נעת. נעתי. נעת. וכשנעת, הייתה פעולה פנימית. ואז כשלא מקטלגים, אז בעצם אין תגובתיות. אין תגובתיות, התחושה היא במהירות מאוד גבוהה משתנה גם כך. עכשיו, מה זה משנה גם אם היא לא, מתאמנת? אני אומר, מוכנה לחוות את התחושה במלואה? מוכנה להזמין אותה? מנטלי, תבקשי, אני מוכנה לחוות את התחושה במלואה, אני מוכנה שהתחושה תועצם, אני מוכנה לפגוש כל תחושה שעולה. אני מקדמת בברכה, אני מזמינה שהתחושה הזאת. בוא נשמע. תציעי לי בכל רם, ככה אנחנו... אני מוכנה לקבל את התחושה בכל עוצמה שלא תהיה. אני מקדמת בברכה לחוות. אני מקדמת בברכה לחוות אותה. אני מזמינה. אני מזמינה אותה. אני מסוקרנת להתבונן לתוך התחושה. גם אני מסוקרנת להתבונן. כי אז זה מאפשר באמת לגשת. לראות, גם אם היא לא מתפוגגת, רק מה שלא מתפוגג זה רק התגובתיות לתחושה כל פעם מחדש. אז מה היא אומרת? מאומם זה וי טוב, אם זה היה נשאר, לא מאומם, התגבר, לא טוב. אני עכשיו זה עוד פעם בעוצמה, אחרי שהזמנת. יופי, ו? תסתכלי רגע לתוך התחושה. כל אחד יכול בתוכו להסתכל לתוך כל תחושה. בלי לזוז, בלי לפקוח עיניים, את מודעת לתחושה? ותגידי לי אם יש לך מחשבה. יש? על התחושה? לא, בכלל. הבנתי. כן, אז מה את חשה? עכשיו יש? הרגע הייתה ועוד פעם נעמד. אוקיי, ומה נמצא? תחושה. אוקיי. ויש משהו שמודע לתחושה? מה זה? תבדקי את זה. ממש תבדקי מה זה שמודע. מי זה? זה משהו מנטלי? אתה לא יודע, אתה לא יודע שאתה מישהו שמסתכל על זה. מי זה? לא יודע, עצמי, אני יודע. מה את חשה? תסתכל על זה. בלי סיפור. כן, אני לא רואה. מה את רואה? תסתכלי. אז את מודעת לתחושה? יופי. אני חושב שינתה את אופייה. עכשיו, תפני תשומת הלב כמו שסבת את זה לתחושה אחרת, למשהו שרואה את התחושה. אז לרגע זה כמו את רואה, רק רואה. מה את חשה? יש פה מישהו שמסתכל עליו. אוקיי, מה את חשה? זה שמסתכל. מה התחושה של? מה התחושה של זה שמסתכל? כן, תבדקי. תחושה. אז מה זה? ממש אין תחושה בזה שמסתכל. אוקיי. אז מה, מסתכל? מה זה? רואה, חווה, מה זה? אני עצמי מסתכל על התחושה. לא, מה זה? זו חוויה אצלך, מה זה? ממש. תבדקי. אני לא יכולה לתאר אותך בצורה. אוקיי. אבל הוא שונה מהתחושה. אוקיי. אז עכשיו תבדקי אם התחושה משפיעה על זה שרואה.
תביא את התחושה לתוך הרואה הזה, ותראי אם הרואה בכלל מושפע ומשתנה מהתחושה, שהיא בתנועה. אנחנו עוזבים לרגע את המחשבה. לא. אז זה לא באמת נוגע בך. למרות שאני חשת את התחושה. נכון. רק זה שרואה חש את התחושה או רק רואה? לא. ואם תישארי מתשומת לב על הרואה. אז מה את חובה? אין נקודת התחושה. בסדר. והתחושה הזאת, מי רואה את זה? אם אתם תוכלו לא משנה איזה תחושה פשוט לראות בין תחושה לא משנה איזה לבין עצמכם שקט, אתם תחוו שהם בו זמני, רק אחד לא נוגע לשני והשני נתפס כי רק עצומת לב נעה לרגע לשם. אבל למה זה נשאר בכל זאת? כי אם זה... זה לא נשאר, המחשבה פשוט מקטלגת את זה כל פעם מחדש. כי היא מחפשת חוויה מסוימת. לא זה שרואה. זה שמקטלג, מה הוא מחפש? מה יגרום לך להרגיש מעולה? אם זה יהיה עלינו? זה מה שהיא מחפשת, היא נצמדת לתוצאת, אם אני פותר מזה, אז העבודה שאני עושה פה שווה. אני אומר לו, אל תפותר, תבוני, תחקרי, רק תתעסקי עם המחשבות סביב זה, לא עם זה באמת. עם המחשבות סביב האובייקט, זה האובייקט. תתעסקו עם המחשבות סביב האובייקט, לא עם האובייקט. זאת אומרת, איך בסדר, איך? ואיזה מחשבות קופצות לך, אז לא אוהבת.